שוב ערב טוב, אנחנו מתחילים עם בית המשפט העליון שפסק היום על ביטולו של חוק הגיוס המתוקן שאושר בכנסת לפני כשנתיים. בפסק הדין שניתן הערב קבוע שופטים ברוב דעות כי הסדר הגיוס החדש פוגע בשוויון, הוא בלתי מידתי ובלתי חוקתי. שלום לבני רבינוביץ'. שלום וברכה, ערב טוב נועם. צריך לומר שזאת לא הפתעה גדולה, למרות שזה צויר בתקשורת כדרמה גדולה, אבל זאת לא הפתעה גדולה שבגץ פוסל את התיקון אתה הזה. אתה לא תופתע שכבר בבוקר ידעתי את התוצאה כן. של ההחלטה. אבל צריך קודם כל להדגיש, זה לא רק שהתיקון שנעשה בכנסת הזאת בוטל, אלא גם התיקון שעשה יאיר לפיד בוטל. המשמעות היא בעצם שאם בשנה הקרובה לא יחוקק חוק גיוס חדש, כן. אין, לא מדובר כרגע על מכסות וכולם יהיו חייבים להתגייס. כולם יהיו חייבים להתגייס, ללא יוצא מן הכלל, ולכן ראית את התגובות החריפות, הייתי אומר, הקיצוניות ביותר שיש היום, מכל קצות הקשת, יהדות התורה, אגודת ישראל, ש"ס, שבמצב הזה אין על מה לדבר. בג"ץ לא ייתן לשום חוק לעבור שאין בו איזושהי מכסה מסוימת של גיוס של צעירים חרדים, והוא לא יאפשר שיוטלו סנקציות על אזרחים חילוניים בניגוד לאזרחים חרדים. זה הרי לא יקרה, מתישהו זה יצטרך להתאזן. זה לא יתאזן, כי אנחנו כבר 50 שנה בסיפור הזה מחוקקים, כן. תקנות, חוזר לבגץ, בגץ אומר לא חוקי, ושוב חוזר חלילה, אנחנו נמשיך בסרט הזה עוד הרבה מאוד זמן. מבחינת הציבור החרדי, זה בלתי, אין שום פשרות בעניין הזה, כל מי שיושב ולומד תורה, ימשיך ללמוד תורה ללא שום מגבלה, ללא שום סנקציה. טוב, ואתה הזכרת קצת תגובות מתלהמות, בוא נשמע את ההחלטה, מיד אחרי ההחלטה, חלק מחברי הכנסת החרדים כבר יצאו בתגובות, בוא נראה. בג"ץ עם האקטיביזם השיפוטי שלו יכול להוביל באמת לקרע עמוק, עמוק בעם. אני הייתי מגדיר את זה אפילו גם שהוא לאות אולי למלחמת גוג ומגוג. אנחנו מאמינים שהתורה היא מקיימת העולם. מה הבג"ץ עשה היום? זה עוד יתד, תקע עוד יתד ברון המתים, כי בעצם החקיקה בכנסת לא שווה כלום. חבל שבית שופטי בית המשפט העליון, שעם כל הכבוד, מנותקים לגמרי מהמורשת ומהמסורת שלנו, ומנותקים מן העם. העם רוצה שבני התורה ישבו וילמדו תורה, הם שומרים על עם ישראל, הם מקדישים את חייהם למען עם ישראל, ואתם בני התורה, אל תתייאשו, תמשיכו ללמוד תורה, אנחנו נעמוד ובעצם שנעשה את הכל כדי לתקן את המצב הזה. לא יכול להיות שעבודה של שנתיים וחצי יחליטו חבר אנשים של חבר מביא חבר ולבטל החלטה דמוקרטית של הכנסת שנבחרה ושזה דרכי השלטון במדינות הדמוקרטיות. הדבר הזה לא יכול להימשך. ולאלה שחושבים שזה יביא להפלת הממשלה, צר לי לאכזב אותם. אני מקווה שנתגבר על המכשולים האלה ויש לנו מספיק זמן לתקן את החוק הזה. תודה. שופטי בית המשפט צריכים לזכור את הדבר הזה, שיקחו את זה איתם. שיקחו את זה איתם כשהם עוזבים את כס המשפט כאן, שיקחו את זה איתם כאשר הם יבואו לפני בית דין של מעלה וישאלו אותם למה עשיתם את זה? למה ניסיתם למנוע מלומדי התורה? למה ניסיתם לפגוע בעם היהודי? תשובה לא תהיה להם. כדאי להם עכשיו בערב ראש השנה לחזור בתשובה ומהר. כן, שם החדש של בגץ, חבר מביא חבר. בוא נשים רגע אחד בצד את התגובות, דבר קצת פוליטיקה. בקואליציה שמרופדת בצמר גפן, כשל אף אחד אין אינטרס היום ללכת לבחירות, כי כולם יוצאים מפסידים למעט אולי מפלגה אחת, מה הסיכוי שהדבר הזה נפטר בכנסת בשנה הקרובה ולא מוביל למשבר קואליציוני? בוא נגיד שזה לא נפטר והולכים לבחירות, אז בבחירות, אחרי הבחירות שוב תהיה קואליציה, שוב תוקם ממשלה. מפנת החרדים זה סעיף כן. ראשון, קואליציוני ראשון שיהיה חייב להיות מתוקן. אז אי אפשר לדחות את זה ולשחק את זה. אני מעריך כמעט בביטחון מוחלט, יחוקק חוק, וזה שוב יחזור לבגץ. יתגלגל חזרה לבגץ, יחזור חזרה לכנסת. מתגלגל, כן. והדבר אחד שחשוב פה מאוד לומר, כן. אם לפני החוק של לפיד, הייתה איזושהי התגייסות מסוימת של אנשים שלא ישבו ולמדו, הלכו לצבא, הלכו לשירות אזרחי, שירות לאומי, החוק של לפיד, וגם כולל התיקון הזה, בעצם בא וצמצם בצורה מאוד משמעותית, וזה מה שבגץ כן. בא ואומר, גם המכסות שנקבעו, לא הגענו אליהם. חוק בכפייה, חוק גיוס בכפייה, לא יעבוד בשום פנים ואופן, וזה די ברור. אתה נשאר איתי כאן, אנחנו רוצים לצרף לשיחה גם את חבר הכנסת יהודה גליק. ערב טוב לך, לילה טוב. שלום נועם, שלום ערב של הערת פנים לך ולכל הצופים של ערוץ 20. כן, בואו נפתח עם הערת הפנים של בגץ שקובע שוב פעם שהחוק לגיוס חרדים צריך לחזור לחקיקה המחודשת בכנסת ישראל.
בתגובה ראשונית, תחושת בטן, שוב יש איזו תחושה שבג"ץ יותר מדי מתערב לנו בחקיקה, יותר מדי מתערב ברשות הנבחרת והמחוקקת, ומעבר לכך, יש לכולנו שאיפה ורצון אמיתי שהאוכלוסייה החרדית תשתלב בחברה הישראלית, בעסקים, בכלכלה, כן. תהיה חברה יצרנית ויצירתית ותורמת לחברה. טוב, עכשיו השאלה הגדולה, הדילמה הגדולה או האתגר הגדול שלכם, זה לחוקק חוק חדש שמצד אחד יש את החרדים שכמובן ילחמו על חוק ללא סנקציות, מצד שני יש גם לא מעט אצבעות של כאלה שנלחמו וימשיכו להילחם בעד הסנקציות. תראה, זה יופייה של החברה הישראלית ושל הכנסת שמייצגת אותה והיא מהווה מראה של החברה, שיש דעות שונות, וכידוע כל מי שרוצה להעיף טיל לשמיים נעזר בווקטורים שמפעילים כוחות מכיוונים שונים ומנוגדים עד שהפשרה, האיזון של כל הווקטורים מוביל אותנו גבוה גבוה. נדמה לי שזה יפה מאוד וזה מצוין שיש גישות שונות בחברה, ונדמה לי שהכנסת צריכה לעשות כל מאמץ כדי שבסופו של דבר החוקים שיתקבלו ותתקבלנה יהיו כאלו שמבטאים כמה שיותר את פני הכיוונים השונים והדעות השונות בחברה הישראלית. נדמה לי שכולנו כן. מבינים את הצורך שלנו בצבא חזק, וכולנו מבינים גם את הצורך שלנו שכל החברה הישראלית תהיה משולבת בעשייה הכלכלית כן, והחברתית. כן, בהחלט. תודה בינתיים, חבר הכנסת גליק, עוד מעט תחזור אליך גם לשמוע ממך על התייחסות על כנס הליכודניקים החדשים אתמול. בני, אני חוזר אליך, האם אנחנו נראה בימים הקרובים, אולי כבר בסוף השבוע, מחאה ברחובות? לא, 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 אין שום צורך במחאה ברחובות. קודם כל יש לנו פסק זמן של שנה, שנה זה המון זמן בפוליטיקה, כן. אבל גליק שם את האצבע לנקודה המרכזית. כן. בסופו של דבר אני חושב, מה שאני שומע מאחורי הקלעים, יהיה פה קונצנזוס די נרחב בתוך הקואליציה, עוד שאלה מה יעשה כחלון, שיהיה חוק או פסקת התגברות או חוק כללי שישים פעם אחת ולתמיד כן. סוף כן. לשלטון של בגץ. ועוד יש לא כנסת הכנסנו... שמחוקקת והיא תחליט ולא אף אחד. עוד אחרי. לא הכנסנו למשוואה את צהל שצריך להתמודד עם כל האתר הרם, העליות והירידות, כן חוק, לא חוק, כן מגייסים, לא מגייסים. סיפור מורכב, בני, תודה רבה לך תודה בשלב הזה.